עוד פעם חומוס. חומוס, חומוס. חומוס. עוד פעם חומוס. עוד פעם. גם את רוצה חומוס? שוב? אוקיי, אז לוקחים חומוס. ומפרגנים לחומוס. אפשר קצת חומר מאגד וארומטי לחומוס. ניי, אחרי, זה ממש לא משנה. שימו לב שהשארתם קצת מי חומוס. מותר להמליח קצת מראש את החומוס. ולרסק. לא, לא אפרוחים, את החומוס. עניין של טעם הסמיכות של החומוס. אם דליל מדי, פשוט להוסיף טחינה וחומוס. ואם סמיך מדי, תוסיפו מעט מים כל פעם. הכי טעים זה כמובן לחמם את החומוס. אפשר ברוח הבריאות. אפשר ברוח שחיתות. עין בסך הכל חומוס. אפשר קצת מזה, אפשר קצת הרבה מזה, ואפשר גם קצת מזה. שחיתות כבר אמרתי. נו נו. טוב נו, עוד קצת מזה. וזהו. החומוס חם. קצת ניצול אנרגיה. מגישים ומנשנשים. שבוע טוב, חבר'ה.